שלום וערב טוב לכם, אנחנו כאן עם כל ענייני היום עד השעה 7:30, אנחנו נהיה עם דיווחים ועדכונים מההילולה השנתית בקברו של רבי שמעון בר יוחאי במירון, השנה בצורה קצת שונה, ננסה להבין גם לאן הולכת המערכת הפוליטית לקראת השבעת הכנסת ביום חמישי, אנחנו נדבר גם עם איטליה שפונה לישראל בבקשה לסיוע לקהילה היהודית שם שקורסת תחת העומס הכלכלי, אבל אנחנו פותחים עם עדכוני הבריאות, יאיר קראוס, כתב הבריאות של מקור ראשון. שלום, ערב טוב. יש לך קצת יותר מדי רוח, תנסה אולי לשפר מיקום. אוקיי, עכשיו בסדר? כן, עכשיו בסדר. אז אולי נתחיל עם עדכונים שלך לגבי מערכת הבריאות, שתתחיל בשבוע הבא בבדיקות סרולוגיות כדי לקבל איזושהי תמונת מצב של פיתוח נוגדנים באוכלוסייה. כן, בשלב הראשון, העיר בני ברק היא זו העיר שנבחרה לפיילוט שיערכו בבדיקות סרולוגיות מתוך מטרה להבין כמה מתוך האוכלוסייה שגרה בעיר כבר חלתה בקורונה. רק יאיר, אם תוכל לנסות לשפר את המיקום, אנחנו פשוט מתקשים לשמוע אותך בגלל הרוח. אוקיי, אז בואו תחזור אולי עוד דקה. כן, אז בואו נחזור אליך עוד בעוד דקה. בואו נעבור עכשיו לחגיגות במירון. שם נמצא צבי טסטר שלנו. צבי, שלום, ערב טוב. שלום, ערב טוב ליטל, כאן ממירון. אני מקווה... לג בעומר שמח, כמעט לג בעומר. כמעט לג בעומר שמח. אני מקווה שכבר הכנת את השם שלי שם בברכות, כי אתה מיחידי הסגולה שאפשרו להם להגיע. כן, אז השם שלך והשם של אמא שלך בוודאי בברכות, ונתפלל כמובן, את יודעת, זו מסורת גם כל שנה, אבל באמת להגיע השנה זו חוויה שונה, אני חייב להגיד לך, הייתי הרבה שנים במירון, לא ספרתי כמה פעמים הייתי בל"ג בעומר במירון, הפעם החוויה היא קצת שונה, היא מתחילה כבר כשאת מתקרבת להר, התכונה האנושית, הלחץ, אין כלום, פשוט המשטרה סוגרת את כל הצירים, הצירים, את יכולה לנוע בהן בחופשיות, ואת מגיעה למירון, ובמירון עצמה, בהר, את מצפה לראות את השלטים, את הרבגוניות, את הדוכנים, כלום מזה לא קיים, אין יוצא ואין בא למירון, וכל הדרך למעשה נקייה, גם הציון עצמו נעול, מי שנמצא פה כרגע זה הרבה מאוד משטרה שמאבטחת את האירוע, כוחות מדע, הסדרנים והעיתונאים שיעבירו מכאן יחד איתנו את התמונות ואת הקולות לאנשים הביתה. אז מי בעצם, צבי כן יחידי הסגולה שקיבלו אישור להיכנס השנה להילולה הזו? אז זהו, אז יהיו בסך הכל שלוש הדלקות. הדלקה הראשונה ב8:30 בערב, זו הדלקה המסורתית, מדליק אותה אדמו"ר מבויאן, שיש לו מסורת למשפחתו, משפחת האדמו"רים, עוד לבית רוז'ין, 200 שנה, הם מדליקים מדי שנה, ראש השושלת, הוא קנה את הזכות הזו, וזה עובר הלאה מדור לדור, אז הוא ידליק ראשון, ואיתו יהיו עוד מספר אדמו"רים ורבנים חשובים, אחר כך תהיה הדלקה שתייצג את הציונות הדתית, עם לא מעט רבנים ואישי ציבור מהציונות הדתית, אגב, גם עם לא מעט רבניות ונשות ציבור שיהיו פה וגם נביא אותם כאן בשידור. והדלקה האחרונה תהיה הדלקה של הציבור הספרדי, ידיק אותה הרב שלמה עמר, הרבה של ירושלים, ובעצם יחד איתו יהיו בכל קבוצה יהיו סך הכל 40 איש. שני אוטובוסים שיקחו אותם מהחניון, 20 איש בכל קבוצה, ואלו ביחד יגיעו 40 איש. כאן, מאחוריי, אלה פרנצ'ס, אותם פירמידות שבונים כל שנה להמונים, אלפים, הפעם זה יספיק ל-40 אנשים, שיהיו פה, יסיימו ויפנו את ההר ויעלו חזרה סך הכל 120 איש, ואנשים מסביב, אלו הם יהיו פה. כדי שבכל זאת תהיה אווירה, אז יתחלק פה גם השנה לשניים. חלק אחד יהיה בתוך מתחם הציון, במה שנקרא ניגוני מירון, עם הקלרינית ועם התזמורת שמנגנת את אותה ניגונים שינגנו אותה לאורך הלילה והיום. ופה מאחוריי תהיה במה גדולה עם לא מעט זמרים גדולים ופייטנים, שיביאו את השמחה של מירון הביתה. ואני חייב להגיד לך, שמחה יש, אבל היא מעולה בעצב. היא, כל מי שאת מדברת איתו פה אומר,
קשה לראות את מירון בלג בעומר, ביום החג של מירון, ביום החג של רבי שמעון בר יוחאי, לראות את המקום הזה ריק, אבל אנחנו חייבים להיות בשמחה ביום הזה, אז אנחנו פה נדליק את המדורה, ואת התפילות נעשה עבורכם, ואתם תדליקו שם את הנרות ותהיו איתנו במשך השידור. כן, אנחנו כאמור נלווה אתכם לאורך כל הערב, וכמו שאמרנו צבי, בעוד הרבה אירועים אחרים השנה, עוד אירוע עם שנה שכנראה לא נשכח. נחזור אליך בהמשך, צבי טסלר, תודה רבה. תודה. אנחנו רוצים לחזור עכשיו אליך, יאיר קראוס, כתב הבריאות של מקור ראשון. אנחנו עכשיו עם העדכון שלך, תמונת המצב, קורונה בישראל. כן, כאמור, הבדיקות הסרולוגיות עליהן משרד הבריאות עדכן כי יפתח בהן בעיר בני ברק, שנבחרה להיות כחלק ממדגם שנועד להבין באיזה מצב אנחנו נמצאים. אנחנו יודעים שאנחנו אחרי גל ההתפרצות הראשון בישראל, לקראת אפשרות די ממשית לגל נוסף, כמובן תחת השאלה של מתי הוא יגיע, האם כבר עכשיו, בעוד שבועיים עם השחרור המשמעותי מהסגר, האם לקראת הסתיו, ואולי גם בפרוץ החורף הבא ביחד עם מגפות השפעת הידועות. כך שבעצם מנסים להבין מה עבר עלינו, ואלו, זו המטרה של הבדיקות הסרולוגיות, להבין כמה מהאוכלוסייה נדבקו במחלה ולא היו, היו אסימפטומטיים, זה אומר שהיום כבר פיתחו נוגדנים לקורונה וחלו ללא שהבחינו בכך, זה דבר אחד. הדבר השני, אנחנו שומעים כבר היום את ראש המל"ל, גם היום למעשה, אולי מזהיר את השרים מפני הפתיחה המשמעותית והמהירה מדי של המשק ושל הסגר החברתי, של מקומות העבודה, של הקניונים, וגם מקומות בילוי כמו חופי ים וגנים. כך שזו תקופה למעשה די מורכבת, כאשר מצד אחד גורמי המקצוע קוראים לאנשי הממשלה, לשרים בממשלה, להמתין מעט עם ההתפתחויות, ומצד שני אנחנו שומעים יותר ויותר החלטות על פתיחת המשק, ביטול מלונות המבודדים וביטול מלונות הקורונה. הבוקר נסגרו המלונות, למעט 4 מלונות שנותרו פתוחים, וגם הם בדרך להיסגר. למעשה אפשר לומר לאיטליה, זה נראה שמדינת ישראל, בין אם הקורונה כאן ובין אם הקורונה לא כאן, יוצאת מהקורונה, מנסים לחזור לשגרה, אולי שגרת קורונה, גם מערכת החינוך צפויה לחזור כבר בשבוע הבא, לפי מתווה של כיתות ג' עד ו', ד' עד ו' יחזרו ליום בשבוע, כיתות ז' עד י' יחזרו ליומיים בשבוע. יש פה איזשהו גל ענק, נחשול, שמנסה לחזור לשגרה, רק בתקווה שהנחשול הזה לא יסחוף אחריו עלייה משמעותית בתחלואת הקורונה בישראל. נכון לעכשיו נאמר כך, העלייה בתחלואה לא נמדדת, יכול להיות שזה בגלל הטמפרטורות הגבוהות, יכול להיות שזה בגלל נעלי הריחוק החברתי, כן. יש כל כך הרבה שאלות על הקורונה ותשובות אין הרבה. כשאני באמת רוצה לשאול אותך, יאיר, דיברנו על אותן בדיקות סרולוגיות שככל הנראה יתחילו בשבוע הבא. משרד הבריאות מתכנן בתחילה לבדוק את בני ברק, איך באמת התבצע אותו גיוס המשפחות שם בבני ברק? כמובן שלמהלך כזה היה צריך את דרישת את המלצת הרבנים, גם הרב חיים קניאבסקי, אחד מגדולי הדור של הציבור החרדי והליטאי, נותן את ברכתו, כאשר יפנו לתושבים דרך בתי קופות החולים, יבקשו מהם בצורת מדגם של מספר אנשים, אני מתאר לעצמי, מחתכי אוכלוסייה שונים, גילאים שונים, גילים שונים, כאשר יבקשו לבדוק האם מתוך אנשים שיבחרו, מתוך מדגם של כלל התושבים, כמה מהם כבר פיתחו נוגדנים לקורונה. המשמעות היא שהם חלו בקורונה ולא הבחינו בכך, ייתכן גם הדביקו אחרים, אבל זה יכול ללמד אותנו יותר. כזכור, אנחנו דיברנו כבר בשבועות הראשונים לקורונה על כ-35% מכלל החולים בקורונה הם בכלל אסימפטומטיים, לא מאומתים, כך שזה למעשה, זה אומר שהיום החזרנו את המשק לסדרו בהקבלות כאלו ואחרות, אבל עדיין 35% מחולי הקורונה חזרו למקומות העבודה שלהם, יוצאים לקניונים, יוצאים לסופרים ולשווקים כשהם חולים בקורונה ואולי גם מדביקים אחרים. כך שגם לגבי זה, השאלה של אותם אסימפטומטיים היא חזקה מאוד, במיוחד בימים האלו, ומתלס מי שכחלק מהבדיקות הסרולוגיות וכחלק מהתקופה הזאת של החזרה לשגרה, יהיו לנו תשובות אולי גם לשאלות הללו. כן, כשדיברת באמת, יאיר, על החזרה לשגרה, ומנכ״ל משרד האוצר שי באב"ד קורא למשרד הבריאות לפתוח את הגנים באופן מלא ברשויות שבהן שיעור התחלואה בקורונה נמוך.
כן, יש פה מתח מאוד גדול ומאבק גדול, גם מעונות היום. רק 17 יחידי סגולה מכל שכבת גיל זכו להיכנס למעונות היום, והם נותרו המון הורים, גם רופאים, מחוץ ללא פתרונות, גם בגני הילדים, הפתרונות החצי-חצי האלה, חצי שבוע לקפסולה א', חצי שבוע לקפסולה ב'. יש המון תהיות והמון ביקורת על ההחלטות הללו, יש גם המון הצעות ורעיונות לפתרונות כאלו ואחרים. במשרד הבריאות בוחנים את כולם ועדיין מנסים לעמוד בפרץ ולאפשר חזרה חלקית או מדורגת, אבל אין ספק, אליטל, שזה לא אפשרי לחזור לשגרה ולנסות להחזיר את המשק הכלכלה ואת המשק המערך העבודה לסדרו כאשר הילדים נותרים בבית, ולכן לא תהיה ברירה, אין מנוס. אגב, את יודעת, גם הקפסולות במעונות היום, אני עוקב אחרי מעונות היום, מכירים את ההנחיות של עד 7 ילדים לכל גננת, בפועל במבחן התוצאה גם בבתי הספר לא באמת מצליחים לשמור על הריחוק ועל התנאים שדורש משרד הבריאות. ואני מתאר לעצמי שבמשרד הבריאות לא תמימים וגם מבינים שהנהלים הללו הם המלצות ודברים שאולי מחייבים, אבל לא תמיד מגיעים לידי ביטוי במבחן התוצאה. יאיר קראוס, כתב הבריאות של מקור ראשון, תודה רבה לך. תודה. אנחנו עכשיו עם עניינים פוליטיים. 505 ימים אחרי פיזור הכנסת ה-20, שאחריה פוזרו עוד שתי כנסות, תושבע השבוע סוף סוף ממשלה בישראל. יושב ראש כחול לבן, בני גנץ, בתפקידו כיושב ראש הכנסת, הודיע להנהלת הכנסת היום בצהריים כי השבעת הממשלה תתקיים ביום חמישי הקרוב בשעה 1, ולא ביום רביעי כפי שתוכנן בתחילה. כל זה כשברקע המגעים המקרטעים בין נתניהו לימינה שהגיעו אתמול לפיצוץ. נמצא איתנו עכשיו על קו הטלפון מתי תוכפד, פרשן פוליטי ישראל היום, שלום. שלום, ערב טוב. בוא תנסה לעשות לנו סדר, לאן זה הולך? האם אנחנו עומדים בפני פירוק בלוק הימין? נכון לעכשיו ככה זה נראה. אנחנו ראינו הבוקר חילופי האשמות בין נפתלי בנט, יושב ראש כחול לבן, שקיים מסיבת עיתונאים וירטואלית כרגלו, ושם למעשה הסביר למה ימינה הולכת לאופוזיציה, ולאחר מכן עם מתקפה של הליכוד, שם אמרו שנפתלי בנט למעשה נכנע לעסקנות מפלגתית, פנים מפלגתית, ולא רואה את התמונה הכוללת של ממשלה שהולכת לקראת טיפוח יהודה ושומרון, החלת החוק הישראלי על היישובים. וכמו שזה נראה, ואנחנו יודעים שאין מסע ומתן נכון לעכשיו, בשעות האחרונות המסע ומתן לא התחדש. ההצעה של הליכוד האחרונה שהייתה היא תיק החינוך לנפתלי בנט. הוא מעוניין, כמו שאנחנו יודעים, בתיק הבריאות, ונכון לעכשיו העסק הזה נעצר, ואם שום דבר לא ישתנה, אז אנחנו נראה את הממשלה הזאת מושבעת ללא ימינה, אבל דברים גם יכולים להשתנות ברגע האחרון. כשאגב ציינת שאין מסע ומתן, אומר מהבוקר השר בצלאל סמוטריץ', אין שיח, אין מסע ומתן, יש שיח בטוויטר. נכון, היו כמה הצעות, נאמר כך, של הליכוד לימינה, על כל מיני תפקידים וכל מיני דברים שהם למדו לראשונה מעיתונאים, וכך כמובן לא מנהלים מסע ומתן, כך לשיטת ימינה. ההצעה שהגיעה, שכוללת את ההצעה לתיק החינוך לנפתלי בנט, זו הצעה שהגיעה באופן רשמי, אבל בימינה לא מעוניינים בזה, רואים בזה הצעה משפילה, ולא מבינים למה למשל נתניהו לא יכול להציע להם מקום בוועדה למינוי שופטים, למה לא בוועדה למינוי דיינים. אלה דברים שהם לא דורשים תקנים בממשלה. בממשלה הזה מבינים שארבעה שרים, כפי שיש להם היום, הם לא יכולים לקבל עם 6 מנדטים כשמדובר על ממשלת אחדות. זה הם מבינים. אבל למה תפקידים אחרים, כמו שוב, ועדה למינוי שופטים, דברים שמאוד מאוד חשובים לציונות הדתית, מאוד חשובים לאילת שקד, גם את זה נתניהו לא מציע להם, הם לא מצליחים להבין מדוע. כן. ולכן יש איזשהו רוגז ונתק בין הצדדים. כשהליכוד, אגב, כל הזמן מזכיר לימינה שזו הולכת להיות שנה מאוד קריטית, אנחנו רואים את ההגעה של מזכיר המדינה מייק פומפאו, תוכנית הסיפוח, תוכנית המאה, כלומר, כל הזמן מנפנפים בזה לחברי ימינה, להגיד להם, אתם לא תהיו חלק מהדבר הזה אם תשבו באופוזיציה. כן, נתניהו נמצא במצוקה בגלל ההחלטה הזאת של ימינה לא להיכנס. הדבר הזה מסבך אותו גם בבייס שלו, גם בתוך הליכוד. כי ברגע שיש נרטיב שמסתובב, מתחיל להסתובב, וכמובן הוא יהיה מאוד מאוד מועצם על ידי ימינה וחברי הכנסת שלה, שמדובר בעצם בממשלה
לא לאומית, לא ימנית. יש שם את הליכוד וכחול לבן, הם בראש. המפלגות החרדיות, שאנחנו יודעים שהם לא ממש חלק מהמחנה הלאומי באופן, באופן שקשור להתיישבות וקשור ליהודה ושומרון וכולי. ולכן לנתניהו מאוד חשוב שימינה כן תהיה בפנים, כדי שלא יהיה ביקורת גם מבית. על העניינים המשפטיים הוא ויתר. ובעצם מסר לכחול לבן את תיק המשפטים, את הוועדה למינוי שופטים, ומסר את כל מה שקשור לרפורמות בבית המשפט, שהתחילה אילת שקד והמשיכה מיר אוחנה. אז על זה הוא ויתר, וגם זה מעורר ביקורת. את, על השלטון הוא גם ויתר, כאשר בעוד שנה וחצי, על פי הסכם הרוטציה, וניגצו ראש הממשלה. אז מה נשאר? הדבר היחיד שנשאר זה למעשה תוכנית הסיפוח של יהודה ושומרון. אז מודיעים בבית היהודי בימינה, אנחנו נתמוך, אנחנו יכולים לתמוך גם מבחוץ. ועבור נתניהו זה כאב ראש לא פשוט, שוב, לא בגלל, גם בגלל פירוק מחנה הימין ששמר עליו ושנה וחצי הלכו יחד, אבל בעיקר בגלל הבית שלו, בגלל הליכודניקים שמסתכלים, רואים מה נתניהו עושה, ולא ממש מבינים למה מצפים מהם לתמוך במהלך שבו בעוד שנה וחצי ראש הממשלה הוא מהשמאל, והרפורמות במערכת המשפט נעצרת מעוד יומיים והלאה. כן, באמת לא ברור, וגם צריך לומר, גם בתוך הליכוד עדיין אין חלוקה ברורה של התיקים. כן, כי זה הדברים תלויים כמובן בימינה, והדברים תלויים גם בסחר שנתניהו מנסה לעשות עם תיק הבריאות מול כחול לבן. כרגע תיק הבריאות מגיע לצד הימני, לחצי הימני של הממשלה. ליצמן ויתר עליו, ולכן נתניהו יכול לקחת את זה או לליכוד או לימינה. אבל הוא חושב שאולי אם הוא ייתן את זה לכחול לבן, הוא יכול להשיג שניים או שלושה תיקים קטנים תמורתו, והדבר הזה יעזור לו להשביע את חבריו הרעבים, 59 חברי כנסת, שצריכים להתחלק בסך הכל עם 17 תיקים, שחלק מהם ירדו מתפקידם, שרים מכהנים שלא יהיו שרים, שרים שציפו לשדרוג, שרק ישונמכו וכולי, אז עוד שלושה תפקידי שר זה דבר שמאוד מאוד יעזור לו. ולכן הוא עדיין לא מקיים את הפגישות הללו כדי לדעת מה קורה עם תיק הבריאות, מה קורה עם ימינה, האם הם בפנים או לא, כי אם הם לא, אז כמובן מתפנים שני תיקים נוספים לליכוד. ולתשובה מגלעד ארדן, האם הוא מוכן לעזוב את הממשלה, לעזוב את הכנסת ולנסוע לניו יורק, או שהוא מצפה להיות שר בממשלה, גם בזה תלוי חלוקת התיקים, שאר חלוקת התיקים לשאר חברי הליכוד. מתי טוכפלד, ישראל היום, תודה רבה לך. תודה. תודה, להתראות. ונמצא איתנו עכשיו על קו הטלפון, חבר הכנסת אופיר סופר, ימינה, שלום, ערב טוב. ערב טוב. בואו נעשה להסביר לנו איפה עומד כרגע המסע ומתן. אנחנו יודעים שיש סוג של ניסיונות גישור בעזרתו של יעקב ליצמן. אני לא מכיר מסע ומתן, וגם לא מכיר ניסיונות של גישור. יכול להיות שיש ניסיון כזה, אבל כפי הידוע לי, הוא עוד לא מתחיל להגיע לכדי באמת דינמיקה של מסע ומתן רצינית שיושבים ומדברים. אז איפה הדברים עומדים כרגע? כי השר סמוטריץ' מהבוקר אומר שאין שום שיח, שאף אחד לא מדבר איתם, והכל חילופי ציוצים בטוויטר. אז לכן באמת אין שום שיח, אין שום, אנחנו לא בתחושה באמת שמישהו רוצה לראות אותנו בקואליציה, אני מתכוון מישהו, אני מתכוון מצד הליכוד, מצד ראש הממשלה. כרגע, כמו שזה נראה, הרכב בתוך הקואליציה הנוכחית של השמאל הוא אכן משמעותי. משמעותי מכפי מספר המנדטים, אנחנו לא מופתעים מכלום, אבל לא מופתעים כי המסע ומתן הזה היה קשה, אבל יחד עם זאת, כן ציפינו שיהיה ניסיון לאזן ולייצר מובהקות יותר ימנית לקואליציה המתרקמת. לצערנו, התחושה היא בדיוק ההפך. בדיוק ההפך שהממשלה הזאת צריכה להיות מרכז עול ורחוקה מלהיות ממשלת ימין. מה כן יכול נתניהו לתת לימינה שיספק את בנט, אתכם? איפה כן תוכלו לפגוש אותו באמצע? אני חושב שבסופו של יום ימינה צריכה להיות מה שנקרא מספיק משמעותית בהרכב הקואליציוני בשביל לאזן ולו בצורה הכי סבירה והכי מינימלית שיש את זה שניסנקורן נמצא במשפטים ואת זה ש... רשות הסדרת הבדואים ניתנה לאמיר פרץ, וזה שביטחון נמצא אצל בני גנץ. איך נשמור על ההתיישבות? איך נשמור על הנגב?
איך נמנה רבנים ציונים דתיים כשהסטטוס קוו בעניין הזה שהיה מקובל עד עכשיו עבר כולו לשליטת החרדים? כן. זאת הסיטואציה. ובכל זאת אומרים אנשים, ובכל זאת חבר הכנסת סופר אומרים חברי הליכוד, אתם מפלגה קטנה, 6 מנדטים, קחו את הדבר הזה בפרופורציה. אנחנו לגמרי בפרופורציה, ויחד עם זאת אנחנו מתכוונים להיות שותפים ולא מתכוונים להיות זבוב על הקיר. כן, הדברים ברורים. אתה כאמור בדרכך למירון, נכון? להילולה? אני כרגע בדרכי הביתה, יותר מאוחר אני אעלה למירון. אני מודה שהתלבטתי אם לעלות למירון. התלבטתי כי מצד אחד אני מבין שחלק נכבד מעם ישראל לא יכול לעלות למירון, אבל לאחר פנייה של אנשים, אמרו לי, תשמע, יש הדלקה מסורתית של הציונות הדתית, אין לך פריבילגיה שלא להיות בהדלקה הזאת, כיוון שאתה חלק מההנהגה, ולכן ראוי שכך יהיה, ולכן החלטתי לעלות. כן, אז נאחל לך מכאן ל"ג בעומר שמח. חבר הכנסת אופיר סופר, תודה רבה לך. תודה, ויום. ונאמר עכשיו ערב טוב לך, הלל ביטון רוזן כתבנו, שלום ערב טוב. ערב טוב לי, תמה שלום. אני בסדר, למעשה משרד הכלכלה אמור להציג איזשהו מתווה, מתווה חזרה לשגרה, גם עבור אותם מסעדנים, בעלי מסעדות, בתי קפה, לתת להם איזשהו אופק. איפה הדברים עומדים כרגע? כן, אז באמת משרד הכלכלה בשיתוף משרד הבריאות, שממש רק בדקות האחרונות פרסם הודעה שבמידה ותהיה חזרה שאינה מבוקרת לשגרה, השלכות עלולות להיות מסוכנות, ובאותה נשימה הוא בעצם מבשר שככל הנראה, אם לא יהיה איזשהו שינוי לרעה חלילה, כבר באמצע השבוע הבא יתאפשר חזרה לשגרה של מסעדות, אבל כאשר באמת רואים את ההנחיות וההגבלות המסתמנות, אני כמסעדן לשעבר אומר שהדברים לפחות נראים לי קצת לא הגיוניים. אנחנו מתחילים באמת בדברים שהם יחסית מינימליים, כמו שאלון רפואי בכניסה, מדידת חום, דברים שאנחנו רגילים ומכירים גם היום בעבודה, אבל יתרה מכך, מבקשים לחטא כלים בין סועד לסועד, מבקשים לחטא את השולחנות, את הכיסאות ואת המתגים בין כל סבב סועדים כזה או אחר, מרחק בין עובדים של 2 מטרים, חלוקים לטבחים, אולי מסכות. אולי סוף סוף תהיה היגיינה במסעדות בישראל, מה אתה יודע? אולי באמת מאז יצא מתוק, אבל באמת שאנחנו פה עוברים על כלל ההנחיות, מסכות לסועדים במהלך המסעדה, אז רגע להוריד, רגע להחזיר. כן, בעייתי. כל הדברים האלה באמת באמת, לעניות דעתי, גם כסועד וגם כמי שעבד בתחום הזה, עלולים מאוד מאוד להקשות, ויתרה מכך, לייקר מאוד משמעותית את עלות הפעלת המסעדה, שזה לא סוד שבחודשיים האחרונים הם אחד מהתחומים שספג את המכה האנושה ביותר, אז באמת אנחנו מקווים לפחות בשבילה שההנחיות או יהיו מקלות יותר עקב סיבה באמת הגיונית מבחינת משרד הבריאות, או מנגד כך שבאמת מישהו יעשה פה איזשהו חישוב מחדש. אני חייבת להגיד לך שאני ממש מקווה שעולם המסעדות ייראה אחרת, כי אני הגעתי למסקנה בחודשיים האלו שנאלצנו כולנו לאכול בבית, שבלי קשר לקורונה, כל ענף המסעדנות בישראל לוקה בחסר בהיגיינה שלו. כלומר, אף אחד לא מבשל עם כובעים, כפפות, לא רוחצים ידיים מספיק, מלצרים. כלומר, כללי היגיינה בסיסיים שאתה רואה בשאר העולם, כאן בארץ כמעט ולא מקפידים על הכללים האלה, ואולי כדאי שמישהו באמת ישים לב. כן, אני באמת לדברים האלה, לטובת כולנו, בלי קשר לקורונה. אני מסכים איתך, כן. נותן פה איזשהו סייג, שזה לא בכל המסעדות, זה בהרבה מסעדות, אני כן מסכים. כן. אבל יש מסעדות שעדיין מקפידות על ההיגיינה כמו שצריך. כן. אני כבר באיזשהו מקום איבדתי את חשק לגמרי, אבל בסדר, נקווה שהדברים ישתפרו, הלילה אתה נשאר איתנו. אנחנו יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה, מיד אחריה נהיה עם המשבר הכלכלי שאליו נקלעה הקהילה היהודית באיטליה, וגם עם בקשת הסיוע שלהם ממדינת ישראל. הפסקה קצרה, כבר חוזרים. כן, חזרנו ונגענו קצת בהילולת רבי שמעון בר יוחאי במירון, אליה בדרך כלל מגיעים מאות אלפים. השנה היא תתקיים במתכונת מצומצמת, והאזור יהיה סגור למבקרים ולשהייה, למעט החריגים שהוגדרו בתקנות, אבל יש מי ש
לא מוכנים לקבל את רוע הגזרה ואת תקנות מירון שהטילו סגר על אזור קבר רבי שמעון בר יוחאי, והיום בפעילות של מג"ב ומשטרת ישראל באזור מירון נתפסו צעירים שניסו להסתנן למתחם ההר ולקבר רבי שמעון בר יוחאי. ונמצא איתנו עכשיו סגן ניצב זיו סגיב, ראש מפלג חקירות במשטרת ישראל. שלום, ערב טוב. ערב טוב, ליטל. מה תמונת המצב נכון לעכשיו במירון? Okay. ליטל, אנחנו נערכים בהתאם להחלטת הממשלה לסגור את אזור מירון. אנחנו נאפשר להגיע רק לאנשים מוזמנים. החלטת הממשלה היא כזאת שהשנה, בניגוד לשנים קודמות, ההילולה במירון תתקיים במסגרת מצומצמת. עברנו את פסח, עברנו את יום עצמאות, עברנו את יום הזיכרון, הצלחנו להחזיק מעמד, ועכשיו אנחנו מתמודדים גם עם ההילולה. מצד אחד ברור לנו שזאת שמחה גדולה וצריך לאפשר לקיים אותה, אבל מצד שני אנחנו מבינים שסכנת ההידבקות היא משמעותית. ולכן החליטה הממשלה לצמצם בסך הכל לשלוש הדלקות, שלושה פלגים מדליקים את המדורות הערב, וזה יהיה בצורה מאוד מאוד מצומצמת. אנחנו נערכנו, כפי שדיווחת, כבר לפני מספר ימים ממחסומים, גם בדרכים הראשיות, גם בחורשות, גם ביערות מסביב. הצלחנו הבוקר לתפוס מהבוקר ועד עכשיו כמעט 70 אנשים שהתחבאו בכל מיני מכוניות. 70, וואו. 70 אנשים, אנשים שהגיעו עם מכוניות, עם אוטובוסים, לא שמרו על הכללים, לא נשמעו להוראות, כל אחד כזה נכנס. אני מנצל את ההזדמנות וקורא גם לאנשים שרוצים לחגוג בבתים, בחצרות, לשים לב להוראות, אסור להדליק מדורות. לא באופן גורף. באופן גורף, החלטת הממשלה השנה, לא ניתן להדליק מדורות. אפשר לחגוג בחצרות של הבתים הפרטיים, אפשר לחגוג במרפסות, מותר לעשות מנגלים במקומות שמותר בחצרות של הבתים הפרטיים, אסור להדליק מדורות. עכשיו תראי, להדליק מדורה זה בסך הכל חגיגה, הילדים אוהבים את זה. כן. אבל זה לא יהיה נעים כשיגיעו מכבי אש והמשטרה לכבות את האש. או לחלק כנסות לצורך העניין. או לחלק כנסות. לכן אני מנצל את ההזדמנות ואני קורא לאנשים, השנה, כפי שעברנו את יום העצמאות ואת יום הזיכרון ואת פסח, השתדלנו מאוד, אני חושב שזה אפשרי, והוכחנו את זה שזה אפשרי. אז אני באמת חייבת לשאול אותך, סגן ניצב סגיב, כי ראיתי במהלך סוף השבוע איך נראתה תל אביב, חופי הרחצה, היו מלאים במתרחצים, אמנם קרזו להם ברמקול לפנות את החוף, אבל לא נראה שמישהו באמת אכף את העניין הזה או חילק דוחות. הברים שחילקו שתייה לאנשים שעומדים בחוץ ומתקהלים. כן. איפה עומדות עכשיו ההנחיות? כי נראה שיש אי בהירות. מה שאנחנו רואים זה איזושהי אשליה, שהחשש הגדול שהיא תתנפץ לנו בפנים. מצד אחד, עברנו תקופה מאוד משמעותית, חודש וחצי כמעט בבתים, ואנשים רוצים להתפרק. יש איזשהו תהליך של הקלות. אנחנו ראינו שמגבלת 100 מטר בוטלה, מגבלת 500 המטר לספורט בוטלה. היום ניתן לעשות ספורט, ניתן לצאת במרבית המקרים, כמעט לכל אירוע או לכל צורך שהוא. והחשש של המדינה, של משטרת ישראל, היא שהמצב הזה יתהפך עלינו בחזרה. זאת אומרת, אם אנחנו לא נקפיד, ומה שראינו בחופי הים, מה שראינו, זה אירועים שלא צריכים לקרות. עכשיו, הכי קל לבוא ולתת כנסות. אבל בסופו של דבר, אני חושב שאנחנו צריכים להגיע לאותה אחריות אישית של כל אחד ואחד מאיתנו. אנחנו כהורים לילדים, אנחנו כאחים לבני המשפחה, צריכים מאוד מאוד להקפיד על זה. תראי, אבל מה זה אומר בפועל? זה אומר שהורידו את הרגל מהגז בחלוקת כנסות עם הסתובבות בלי מסכה או שהיה בחוף הים? איפה זה עומד עכשיו? אנחנו רשמנו כמעט 60 אלף כנסות מאז שהתחלנו את האכיפה. כנסות בין 500 ל-5,000 שקלים. תראי, נאסר למשל על אנשים שיש להם צימרים באזור מירון להשכיר צימרים. אנשים ישלמו על צימר סכום 1,000, 1,500, 2,000 שקל. אחר כך, כשהמשטרה תגיע ותאתר את האנשים האלה, אז בעל הצימר יצטרך לשלם כנס של 2,000 שקל. האורחים יצטרכו לשלם כנס גם של כל אחד של מאות ואלפי שקלים. כן. אז זה לא כדאי. עכשיו תראי, אנחנו נמשיך לאכוף. נמשיך לאכוף, כפי שעשינו במירון, השתמשנו ברחפנים, השתמשנו במסוקים, נפרסנו בשטחים המיוערים, הגענו עם טרקטורונים, בצורה מאוד מאוד משמעותית. אנחנו צריכים להבטיח לעבור גם את החג הזה בשלום. כן, אז כמו שאמרת, 70, כבר 70 עוקבו לחקירה מהבוקר, כן. כנראה שהמספרים הללו ימשיכו לעלות. הגבלות ימשיכו עד יום ראשון, גם אחרי ההילולה, גם בסוף השבוע, אסור יהיה להגיע למירון, אנחנו מקיפים את האזור עם כוחות, עם מחסומים, כפי שפורסם. אנחנו נמנע כמה שאפשר ולא נאפשר למי שלא צריך להגיע, לא להגיע. סגן ניצב זיו סגיב, ראש מפלג חקירות במשטרת ישראל, תודה רבה לך. תודה ליטל. אנחנו יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה, מיד אחר כך נבדוק מה קורה באיטליה עם החזרה לשגרה, וגם נהיה עם הכנס שמנסה לעזור ליהדות התפוצות. הפסקה קצרה, וחוזרים.
חזרנו, ועכשיו אנחנו עם מצבן של הקהילות היהודיות בעולם. ביום חמישי יערך כנס וירטואלי של ארגון גשר, שמנסה להבין איך אפשר לסייע ליהודי התפוצות בתקופה הזו בצל הקורונה. ואנחנו אומרים עכשיו שלום לג'יי ג'יי זוסמן, מנהל קשרי חוץ, עמותת גשר, שלום. היי ליטל, מה שלומי? בסדר גמור, אז אולי לפני שנדבר על הכנס, נסה לתת לנו קצת נתונים, או לספר לנו על מצבן של הקהילות היהודיות בעולם, כי אנחנו יודעים על ההתפרצות המאוד גדולה שהייתה בניו יורק וגם באיטליה. נסה לתאר לנו את תמונת המצב. כן, תראי, זה בדיוק הנקודה. אני חושב שפה בארץ אנחנו כבר מרגישים את התחושה של היציאה מהמשבר, ורואים את האור בקצה המנהרה. בקהילות היהודיות בחו"ל זה ממש לא כך. הם עדיין בתוך המשבר העמוק הזה, ושם הם חוו את זה עוד יותר עמוק ממה שאנחנו חווינו את זה פה. יש אלפי אנשים שמתו מהנגיף בניו יורק, או באיטליה, או בספרד, ואנחנו בדיוק בשביל זה החלטנו בגשר להרים כנס כדי לתת את התחושה ולתת ליהודים שחיים בקהילות ברחבי העולם לספר את הסיפור שלהם, כדי שאנחנו פה בישראל נבין מה קורה לאחינו שחיים בקהילות מסביב העולם. כשיהיה לנו אייטם על זה בהמשך, אנחנו נדבר עם שגריר ישראל באיטליה, דרור אידר, כי שם בעצם קמה זעקה מאוד גדולה בקרב יהודי המדינה, שאומרים למדינת ישראל, תעזרו לנו כלכלית, כי אנחנו קורסים בניסיון לעזור לקהילה היהודית, ממש שולחים את ידם לישראל בבקשה לעזרה. אז אנחנו, גשר כבר פועל 50 שנה לחיבור וחיזוק הקשר בין הגוונים השונים בעם היהודי. בשנים האחרונות אנחנו באמת מתמקדים בחיבורים בין ישראל ליהודים שחיים בקהילות מסביב העולם. ובדיוק בשביל זה, באיטליה זה מקרה, אולי מקרה הקיצוני, אבל הוא חשוב, יש מיזמים שכבר עלו כדי לעזור ולתמוך. אבל אני חושב שחסר פה בישראל את הידע ואת תחושת ההזדהות עם היהודים שחיים בקהילות השונות ברחבי העולם. כן. ובדיוק בשביל זה אנחנו מרימים את הכנס, והבאנו בשביל זה ממש שמות ואנשים בתפקידים מאוד בכירים. אם זה דני דיין שיושב בניו יורק ומודע למשבר העמוק שקורה בניו יורק, אם זה סיוון רהב מאיר שחזרה עכשיו מניו יורק, יש לנו שיחות עם אנשים מבריטניה, מארגנטינה, מספרד, בקהילות הידיעות, שאנשים שחיים שם יכולים לתווך את הסיפור שלהם, כדי שאנחנו פה, החברה הישראלית, יחווה את זה וישמע, ומתוך זה יבואו לתמוך בקהילות האלו ברחבי העולם. כשכדאי לציין שהפגיעה בקהילות היא לא רק פגיעה כלכלית ובריאותית, היא גם עלייה באנטישמיות. כלומר, מתחילת פרוץ הקורונה, אם זה בניו יורק שהאשימו את היהודים בהפצת הנגיף, באיזשהו בצע כסף, כי יש להם חיסון, כלומר, עלילות דם שצצו ועלו בכל אירופה ובארצות הברית. אז הרמנו ממש מושבים שונים לכל אורך הכנס. זה כנס לא של שעה, אלא של 5 שעות, כדי לתקוף את הבעיה של המשבר הזה מכל מיני זוויות. אז האנטישמיות היא באמת זווית אחת. והבאנו בשביל זה את הנציגה של ה-ADL פה בישראל, יחד עם דן דיין, כדי לדון בעלייה האנטישמיות שקורה בניו יורק או ברחבי ארצות הברית וברחבי העולם. אבל מעבר לזה, זה גם פגע בקהילתיות של הקהילות, ששם זה בעצם הקור של החיים של היהודים בתפוצות, זה הקהילתיות. האם זה גם נפגע? הבינו גם את התקשורת הישראלית. מה אנחנו יכולים לעשות פה? זה פוגע אגב בקהילתיות, כדאי לציין, כי מצד אחד אסור ללכת לבתי כנסת, מצד שני גם החינוך היהודי מאוד יקר, אז השאלה אם הם יבחרו לשלוח את הילדים שלהם לבתי ספר יהודיים ביום שאחרי הקורונה, כלומר יש הרבה שאלות שעולות כאן. זה בדיוק נכון. ואנחנו מעלים את השאלות אלו, והבינו ממש אנשים שיודעים על מה הם מדברים, כדי לדון בסוגיות אלו, בכנס הזה, ואנחנו חושבים שכל אחד בישראל יכול להשתתף בכנס הזה, יכולים ללכת לאתר שלנו, לגשר COIL, כדי להירשם ולחוות את זה, ולהשתתף איתנו כדי לשמוע את הסיפורים האלו. הרי אני, כפי שאולי את שומעת, אני לא נולדתי פה בארץ, אני קורא לעצמי עולה חדש מזה 25 שנה, ההורים שלי והאחים שלי עדיין חיים בניו יורק וניו ג'רזי ולוס אנג'לס, וכל פעם שאני מרים להם טלפון, אני שומע שהם קיבלו עוד 5 מיילים מהבית ספר שלהם, מהבית כנסת שלהם, על עוד אנשים שמתו. ואנחנו, לדעתי, חיים פה בתחושה ש... כי חזרנו לשגרה, או שגרת קורונה, שגרונה, כן. שמעתי מישהו אומר את זה. כן. אבל שם הם עדיין חזק בתוך המשבר, במשבר עמוק עמוק מאוד, שאנחנו אפילו לא יכולים לדמיין לדעת. והמטרה היא גם למצוא פתרונות לאותן כאילו? בהחלט, להפיק לקחים, לצמוח, לקחת את המשבר הזה ולהבין איפה אנחנו יכולים לחזק את הקשר. הרי אנחנו מחזקים
חיבורים וקשרים בינינו לבין היהודים שחיים במקומות האלו, וזה בדיוק הנקודה שאנחנו רוצים לעשות. כדי לחזק את הקשר הזה, לתמוך בהם ולייצר את האמפתיה שנדרשת מכל מה שהם עוברים. כן. הרי הרבה שנים אנחנו חיים במדינה של העם היהודי. רוב השנים העם היהודי תמך בנו. עכשיו אנחנו במצב למזלנו, שאנחנו באמת רואים את הסוף. במצב אולי, טוב יותר. במצב כן. הרבה יותר טוב, אבל אולי בואו ניקח את האחריות הזאת ונתמוך באחינו שחיים מעבר לים. כן, חשוב מאוד, ומי שרוצה מוזמן להיכנס לאתר גשר, להירשם. גשר COIL, להירשם לכנס, והכנס מתקיים ביום חמישי בין 3-8:30, וכמו שאמרתי, יהיו שם סיוון רהב מאיר, יהיה פאנל של רבנים מחול, יהיה שם אנשים מאוד מכובדים שידברו וידונו בנושאים האלו. כן, מעניין וחשוב מאוד. ג'י ג'י זוסמן, מנהל קשרי חוץ בעמותת גשר, תודה רבה לך שהגעת אלינו. תודה לך, ליטה. אנחנו ממשיכים עם מצבן של הקהילות היהודיות בעולם על רקע משבר הקורונה הבריאותי והכלכלי. ארגון הגג של הקהילות היהודיות באיטליה דיווח על עלייה משמעותית בפניות של משפחות יהודיות לקבלת סיוע כלכלי. בערים הגדולות באיטליה מעריכים כי כמות המשפחות הפונות בבקשות סיוע גדולה כעת פי 10 לעומת התקופה שלפני תחילת המגפה. ונמצא איתנו עכשיו דוקטור דרור אידר, שגריר ישראל באיטליה. שלום, ערב טוב. בונוסרה, נסה להסביר לנו עד כמה קשה המצב של הקהילה היהודית באיטליה, כי כאן אנחנו פחות שומעים על מה שקורה שם. המצב מבחינה כלכלית באמת עיקר פרנסתן של חלק גדול מהמשפחות היהודיות באיטליה, כמו כלל איטליה, כמו רבים מהאיטלקים, תלוי בתיירות. אבל לפני שאני בכלל אפרט, אני רוצה לומר עניין עקרוני אחד ששמעתי שנמצא בשיח הישראלי. אנשים לא רעבים פה. נא להוריד את זה בכלל מהעניין. אף אחד לא רעב פה. זה לא אומר שאני לא צריך לעזור. צריך מאוד מאוד לעזור לקהילות היהודיות פה. אני כבר עוד לפני חודש וחצי שוחחתי עם שרת התפוצות על כך, וגם עם ראש הממשלה, ואנחנו מנסים גם לעזור עם תורמים מארצות הברית. כן, אבל השגריר אידר, אני חייבת לשאול אותך, אתה אומר שאף אחד לא רעב, אבל הקהילה היהודית שם פונה למדינת ישראל, לממשלת ישראל בבקשה לסיוע, פותחת איזשהו אתר התרמה בג'ייגיב, כדי שאנשים יוכלו לתרום להם. איפה זה מתיישב? אני גם עזרתי להם, פרסמתי גם אני את האתר, אבל לא צריך, כדי לתרום, לא צריך להגיד, כמו ששמעתי אולי מישהו אומר, יהודים פה לא אמרו את זה, אבל ישראלים בארץ, טובים, נשמות טובות שרצו לעזור, הגדילו עוד יותר, אמרו שאנשים רעבים פה. לא רעבים. זה לא אומר שלא צריך לעזור, צריך לעזור מאוד. עכשיו אני אספר. פרנסתן של משפחות רבות כאן, תלויה בתיירות ובספיחיה. וגם חלק ניכר מהמשפחות פה, יש לו עסקים קטנים שגם הם היו סגורים לגמרי. זה אומר שיהודים, חלק מהם לא משלמים מיסים, כי הם לא יכולים לשלם מיסים. זה אומר שההכנסות שהיו לקהילות, למשל, מנכסים מסוימים שעוד היו להם, נניח איזה מלון או דברים אחרים, אין הכנסות, גם אין הכנסות בשנה הקרובה. ומצד שני צריך להמשיך ולהחזיק את בתי האבות היהודיים, צריך להמשיך ולהחזיק את מוסדות החינוך של היהודים. כן. וכן הלאה. אם לא נצליח לעזור, אז תהיה בעיה קשה אפילו של קריסה. ולכן אנחנו מנסים מכמה וכמה כיוונים, גם היוזמות הישראליות של הערבות ההדדית הן מצוינות. אומנם אין הקומץ מספיע את הארי, אבל גם זה משהו. וזה באשר לצד היהודי. כן, אז אני רוצה באמת, השגריר אידר, לשאול אותך לגבי החזרה המדודה לשגרה שם באיטליה, כי כאן בישראל, כמו שכבר אמרנו, המצב היה יחסית טוב לאירופה, אבל איטליה הייתה מוקד ההתפרצות הגדול ביותר. איך נראית כרגע החזרה המדודה לשגרה באיטליה? איך נראים חיי היום-יום שם? עדיין לא חוזרים לשגרה, רחוק מזה.
איטליה מלקקת את פצעיה, המכה פה מכה גדולה מאוד, איטליה גם הייתה שלא בטובתה קר הניסויים של העולם המערבי, שלמד ממנה מה לעשות ומה לא לעשות, גם מדינת ישראל, חלק מהצעדים הממש הקשים, המהירים, שממשלת ישראל נקטה, נבע מהאזהרות שלנו, מהניסיון שלנו ללמוד ממה שקורה באיטליה. מה שכן, אנחנו נמצאים עכשיו בשלב שני. המדדים הם מדדים טובים. זה מזה כבר כמעט 10 ימים, או אולי פחות, מספר המחלימים גדול יותר ממספר הנשאים בפועל. אתמול לראשונה ירד מספר הנדבקים החדשים מ-1,000. עיקר הנדבקים החדשים נמצא בשני מחוזות, בצפון, לומברדיה ופיימונטה, מחוזות ענקיים יותר גדולים מישראל. זה אומר שכמעט שאר איטליה, שהיא גדולה מאוד מאוד, יחסית במצב טוב. ביום שני שעבר התחלנו את השלב השני ב-4 במאי. זה אומר שנתנו לאנשים אפשרות ללכת לבקר בני משפחה. כן. פתחו כל מיני מקומות, אבל אסור המעבר בין מחוז למחוז, כן. אלא אם יש סיבה. והסיבה גרמה לכך, עדיין יש אנשים שיש להם סיבה, שאלפים באו מהצפון אל המרכז ואל הדרום. אוקיי. זה אומר שאנחנו מחכים לשבוע הבא, ככה ימלאו 14 יום מאז שנתנו את השלב החדש, כן. מחכים לראות אם יש התפרצות חדשה או אין. בינתיים אפשר ללכת קצת לפארקים, אפשר פה ושם ללכת לסופרמרקט לקנות גלידה, כן. אבל רק אם נכנס אחד לבד. ביום שני הבא נגיע לעוד שלב. אם הכל יהיה בסדר, כן. יפתחו עוד יותר דברים. ואז שבועיים אחר כך יפתחו עוד יותר, וכך באופן הדרגתי. כן. מה שכן, הדברים שני ברורים. שעבר, אני רק אגיד שביום שני שעבר חזרו לעבודה 4.4 מיליון איטלקים. בתי החינוך, כל מוסדות החינוך עדיין סגורים, זה לא כמו בישראל. כן, אגב, ברור. אני מרגיש שבישראל קצת מקלים ראש פרקו עול בעניין הזה. אני מקווה שלא נמצא את עצמנו בגל נוסף, ואנחנו גם נאחל לכם שהמספרים ירדו ושגם אתם תשובו במהרה לשגרה. שגריר ישראל באיטליה, דרור אידר, תודה רבה לך על הדברים. תודה. אנחנו נוסעים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה. מיד אחריה ננסה לדבר גם על ההשלכות על ענף התיירות כאן בארץ. הפסקה קצרה, מיד חוזרים. חזרנו. בצל הקורונה, גם ענף התיירות נמצא במצוקה כלכלית, ולמעשה רובו נמצא ללא אופק קדימה. אומרים עכשיו שלום לאביב איסמן, מנכ"ל סוכנות תיירות נכנסת, מטה עתיד התיירות. שלום. שלום לך, ניתן. מה מצבכם היום בעידן הזה, בתקופה הזו שאולי הצימרים חזרו לסוג של פעילות חלקית, אתר המלונאות עדיין סגור, איך הדברים נראים? תראי, עולם התיירות זה צינור חמצן של כולם. צינור חמצן כלכלי, צינור חמצן חברתי. גוף אחד לא יכול לחזור לפעילות בלי הגוף השני. אם סוגרים עסקאות עם חברות מטוסים וסוכני הנסיעות לא דואגים שישווקו ויביאו אנשים, המטוסים יגיעו ריקים. Mm-hmm. האם ידעת שכל ישראלי 50 מתפרנס מתיירות? לא. אנחנו יוצאים להפגנה לא רק של עולם התיירות. אני מאמין שצינור החמצן הכלכלי, אני חוזר, של ישראל, זה התיירות. כי אם הצימרים פתחו, אז המכבסה מרוויחה. ובית הדפוס, והברמן, והמדריך, והסוכנת נסיעות. ולכן אנחנו דורשים תוכנית מיידית, כלכלית, ועכשיו. אם אנחנו לא נשווק עכשיו את ישראל, המדהימה... כשהדרישה הזו היא מעט קשה, כי אם הממשלה בעצמה לא יודעת מתי היא תחזיר את הטיסות הנכנסות לישראל, אני מניחה שקשה גם להכין איזושהי תוכנית לעולם התיירות.
ליטל, אנחנו צריכים לשווק את ישראל היום, כי ההחלטה של התייר היא לא בין משרד הבריאות למשרד האוצר מי חזק יותר. אם לא תהיה לנו תוכנית שיווק עכשיו, התיירים היקרים מארצות הברית יבחרו ביוון, טורקיה, ספרד, איטליה, שעושים דברים נהדרים כבר. הם מציעים קופונים, הם פותחים ועושים דברים שאנחנו... איך יכול להיות שאנחנו, מדינת ישראל, מדינה חלוצה, אנחנו עושים דברים הכי מדהימים, לא נהיה חלוצים גם בעולם התיירות. בדיקות מיוחדות בנתב"ג, אם את רוצה לצאת, את רוצה לצאת לטייל ביוון, מה יקרה כשתחזרי? שער הכניסה לתיירים הוא גם שער היציאה של כל מדינה, כל ישראלי שירצה לטייל במדינות האחרות. כן. התהליך הוא תהליך משותף של כל גופי התיירות. אנחנו במטה עתיד התיירות איחדנו את כל גופי התיירות, כי אנחנו מאמינים שכולם עובדים יחד. אי אפשר לדאוג לאחד ולאחר לא. שיש לכם באמת אנשים מצדכם שנפגשים עם שר התיירות, עם אנשים במשרד התיירות, נותנים רעיונות, יש איזשהו שולחן עגול, דיונים, משהו, איך זה עובד עכשיו? אנחנו עובדים לצד משרד התיירות, ואנחנו נכין תוכנית אופרטיבית, כל גוף, כל ענף, מתיירות חינוכית לתיירות יוצאת ולמדריכים בחו"ל ולמורי הדרך, וכל גוף יכין תוכנית אופרטיבית. את יודעת למה? הם יודעים הכי טוב מה הם צריכים. ואז ניגש, ויחד עם משרד התיירות, הם לא אויב שלנו. אנחנו מחבקים אותם, אבל הם חייבים להבין שצריכים תוכנית עכשיו. כן. יש לכם בינתיים איזושהי תוכנית אלטרנטיבית שכוללת התמקדות בתיירות פנים אולי, באיך כן מתנהלים עם התיירים הישראלים, וגם אני רוצה לשאול אותך אם קיבלתם איזשהו אופק לפתיחה מחודשת של המלונות. כשהקמתי ב-2008 את החברה שלי, Israel Unlimited, אז החלטתי שאני עובד עם תיירים, עם משפחות ומשלחות, ומראה לנו את המדינה המדהימה שלנו, את האנשים, את השווקים, את הנופים. אנחנו מדינה מדהימה, אנחנו מדינה קטנה אבל מאוד מגוונת, ואין סיבה שהישראלי לא יכיר את המקומות הייחודיים האלו. אז החברה שלי באופן אישי עשתה את השינוי מקבלת תיירים לקבלת ישראלים. אנחנו כבר מתחילים להראות להם שאנחנו מקבלים משלחת ומצטרפים אליהם ישראלים, המחמאה הכי טובה שאנחנו מקבלים בסוף הסיור זה וואו, לא ידעתי שיש לנו מדינה כזאת יפה. אז מהדרום לצפון, תהיה דוגמה, מדבר. מדבר זה פתרון נהדר לתקופת הקורונה. זה מקום פתוח, התיירנים מחכים לאנשים, יש שם אנשי מקצוע, ג'יפאים, הישרדות, סנפלינג. בואו איתנו, משרד התיירות, תשבו עם המקצוענים ונבנה יחד תוכנית מקצועית. כן, אז לא קיבלתם איזושהי תשובה בנוגע למתי כל המלונות ייפתחו כסדרם? אנחנו עוד לא קיבלנו תוכנית, אבל אם אני לא טועה, שר התיירות הבא, אסף זמיר, אדם מוכשר מאוד, היה סגן ראש העיר, עסק בתיירות, ואני מאמין שיחד איתנו המקצוענים נבנה תוכנית נהדרת ונחזיר את התיירות למה שהייתה שבוע לפני הקורונה. כן, מקווה שנשוב במהרה למסלול. אביב איסמן, תודה רבה לך שהגעת אלינו. תודה רבה, ליטל. תודה. עכשיו אנחנו לסיפור מטריד, איך בחסות הנציג למאבק באנטישמיות בגרמניה ניתנת רוח גבית לפעילי חרמות על ישראל, על אלה ביטון רוזן, אתה עם הפרטים. כן, אז באמת 37 אקדמאים ישראלים ופעילי שמאל קיצוני בעצם קוראים לפטר את דוקטור פליקס קליי, האדם שממונה על מניעת האנטישמיות בגרמניה, אותה מדינה שידועה עקב כמובן אירועי השואה שעברו שם. אז הם בעצם אותו בן אדם שקרא לפסול משתתף באחד הפסטיבלים התרבותיים הגדולים בגרמניה, בן אדם שהוא תומך BDS שהוא פסל אותו, הם קוראים עכשיו לקנצלרית גרמניה להחרים אותו. זה משהו שהוא באמת מעבר, אני חושב, נתפס ברמה ההגיונית, ובין החותמים יש שם 9 מרצים מאוניברסיטת תל אביב, עוד 8 מאוניברסיטה העברית, וואו. שבעצם הבולטים ביניהם, דוקטור דוד הראל, מרצה באוניברסיטה העברית, חבר הנהלה בקרן החדשה לישראל, פרופסור גדי אלגזי, גם מהעברית, פעיל בארגון השמאל הקיצוני והמסוכן תאיוש, הקריא עדויות שקריות כמובן של שוברים שתיקה, גם בין החותמים,
דוקטור ענת מטר מאוניברסיטת תל אביב, עומדת בראש עמותה למען מחבלים ערבים, שמגנה עליהם ועוד דברים כאלה. זה וכמובן... אגב, יעלה ליותר מכעיס מהכל, כלומר יותר מכעיס ממה שקורה בגרמניה, העובדה שאותם מרצים מוחים כנגד העובדה שהשליח למאבק באנטישמיות יוצא נגד חרם לישראל, כן. על ישראל. הדבר הזה הוא... בוא נאמר את האמת, זוהי האנטישמיות החדשה. כלומר, זה אנטישמיות בהמתלה של חרם על מדינת ישראל, אבל זה אנטישמיות לכל דבר. אותו אנטישמיות פאר אקסלנס, ובאמת האנשים האלה שבסופו של דבר מקבלים את המשכורת מהמוצא להשכלה גבוהה, ובאמת מחנכים את דור הצעירים שלנו להשכלה ברמה הגבוהה ביותר, כאשר אנחנו באמת שומעים שוב פעם, כי באמת אני לקחתי פה רק את הקצה של, של הדוגמאות, פרופסור נורית פלד אלחנן, מהאוניברסיטה העברית, חברה ואת מנהל בארגון שוברים שתיקה, שפוגע הלכה למעשה בחיילי צבא הגנה לישראל, באמת הדבר הזה הוא מקומם. בסופו של דבר, כאשר קנצלרית גרמניה שעומדת בראשות המדינה הזאת כבר כמעט שני עשורים מקבלת פנייה מאקדמאים ישראלים, אנשים שהם צריכים להיות משכילים עם היגיון בריא, ובדיוק ההפך קורה, שהיא בעצם מקבלת מהם מסר, תפטרי את הבן אדם שאמון היום להגן עלינו, על העם היהודי היושב בציון. וואו. זה איזשהו אבסורד שבעיניי לפחות הוא בלתי נתפס. אני גם חושבת שגרמניה צריכה לסגל לעצמה איזושהי רגישות יתרה בכל הקשור לחרמות על, על ישראל ועל יהודים אחרי כל מה שהעם היהודי ללא ספק עבר שם. היא צריכה לפתח רגישות רק בשונה משאר מדינות, ובטח מדינות העולם הערבי, שם יש מקשה אחת ואגרוף אחד מול מאבקים בינלאומיים. במדינת ישראל הרבה פעמים מארסייך ומחרבייך ממך יצאו. ולדאבוננו הרב, זה מה שאנחנו צריכים להתמודד לעתים גם עם בעיות פנים וגם עם בעיות חוץ. נקווה מאוד שהעניין הזה ייגנז ויטופל על וי לראשונה משמעתית גם בתחומי מוסדות הלימוד, וכמובן גם על ידי המועצה להשכלה גבוהה ושר החינוך, שחשוב לציין שעד היום בחר שלא להילחם בתופעה לצערנו. הלל ביטון רוזן, תודה רבה לך על הסיפור הזה. אנחנו חוזרים עכשיו אל החגיגות במירון, החגיגות המצומצמות השנה. עוברים אליך, צבי טסלר שלנו, אתה נמצא שם במירון, צבי. ערב טוב, ליטל. כן, מתחילים כבר לנשום את ל"ג בעומר, להריח אותו, לחוש אותו כאן במירון, סמוך מאוד לציון רשב"י. כאן מאחוריי, ממש ממול, אפשר לראות כבר את הכיפה, את ההכנות להדלקה עצמה. בשעה 8:30 בדיוק יגיע לכאן האדמו"ר מבויאן ויקיים את המסורת ארוכת השנים וידליק את המדורה. וממש עכשיו, בזמן הזה, עושים לכאן את הדרך האדמו"ר והפמליה שלו. ומי שעוד מגיע אלינו עכשיו, מנכ"ל אבי, אבי שלום, אבי שמידת מערוץ 20, אבי. שלום צבי, שלום וברכה. תתאר את הדרך שעברה עליך. אז בוא נאמר, אנחנו מגיעים לכאן כבר הרבה שנים. אי אפשר, לא זוכר כבר כמה, אולי 15 שנה. יש כאלה שמגיעים כאן אולי מגיל 3, מגיל החלקה. אבל אנחנו תמיד רואים במקום הזה סוג של חיבור גדול מאוד של כל חלקי עם ישראל. היום הדרך הזו בעצם הייתה דרך קצת עצובה, דרך שהיא ללא תורי המכוניות. אם אנחנו התגעגענו בתקופת הקורונה למכוניות ולפקקים, אז את זה כבר קיבלנו בדרך בכביש 6, אבל ככל שאתה מתקרב למירון, אז כבר פקקים אין. אתה רואה את ה... ואולי נראה את התמונות שאנחנו צילמנו קודם לכן במירון, נראה את הדרך הזו, כשכל היישוב, כל יישוב מירון בעצם כולו ריק מאנשים שבדרך כלל מגיעים בימים כתיקונם, ובעצם מסתכלים על האווירה הזאת כאווירה שהיא חלק מהם. והיום, הפעם, היישוב מירון מסוגר, מסוגר בבתים. אפילו לאנשי מירון אין אפשרות להתקרב לכאן להר. במעלה ההר אנחנו רואים רק שוטרים, אנחנו רואים את התורים ארוכים של חיילי מג"ב, שהתפקיד שלהם זה בעצם לחסום סקרנים ולחסום אנשים שמתקרבים לכאן. אנחנו יודעים שבעוד כמה דקות יהיה כאן מעמד רב קודש, שאנחנו רואים אותו בכל שנה, של אדמו"ר שמדליק, אדמו"ר בויאן, שמדליק את המדורה, המדורה הגדולה. אבל הדרך, הדרך לכאן כל כך כואבת, דרך שבעצם היא ריקה.
אנחנו רואים את היישוב, את היישוב מירון, יישוב שאנחנו בדרך כלל פוסעים בו עם המון המון צלילי מוזיקה, אני יכול להגיד צבי, מוזיקה גם צורמת לפעמים, והיינו מחפשים לפעמים את השקט ואת הרוגע הזה, אבל לא עד כדי כך. אפשר לומר שמירון השנה זה גם סוג של תיקון, תיקון עבור, עבור עם ישראל, שאנחנו צריכים באמת לעבור אותו, אני מקווה שרק השנה. כן, אני אגיד לך, אני יכול לך להגיד לך ברמה האישית, שאתה גם מסתכל ככה, ואני יכול להגיד לך גם ליטל, המנגינות האלה, הצורמות כביכול של מירון, זה הצבע של מירון, ומירון חסרה את הצבע הזה, וזה מורגש. כל מי שאתה פוגש אותו בדרך, כל מי שאתה רואה אותו, אומר, חסר את הזה. אז אין, השמחה לא שלמה, והציפייה כמובן להמשיך את זה בשנה הבאה. זה הרצון, אלא, שזה לא נמשיך ככה, אבל זה באמת דרך לחוות את ל"ג בעומר אחרת, כמו שכל הקורונה הזאת מאפשרת לנו לחוות הרבה מאוד חוויות באופן שונה ממה שחווינו, אם זה מפורים כבר התחיל, פסח בוודאי, בכל הימים שלאחר מכן. למרות שלא יכולנו לתאר לעצמנו, צריך לומר בהגינות צבי, ל"ג בעומר מהסוג הזה. כשמספרים לנו אבות אבותינו, כשבל"ג בעומר בכל שנה היו מגיעים קומץ של אנשים וחוגגים את ל"ג בעומר לפני שהאוטובוסים היו מובילים את המאות ואת האלפים, אז היינו מתקשים להאמין. השנה כשאנחנו רואים את זה ממש בעיניים, אנחנו יודעים שאנשים מסוגרים בבית, יכולים להתחבר למקום הקדוש הזה רק דרך אמצעי התקשורת, רק דרך ערוץ 20 ואולי עוד ערוצים נוספים שישדרו. אנחנו נשתדל לעשות את זה באמת בהרחבה, כדי שמי שנמצא בבית גם יוכל לגעת במירון, אני מקווה עד כמה שאפשר. כן. זה בהחלט שונה לגמרי. אז אנחנו עוד נרחיב על זה בהמשך ונביא כמובן את ההדלקות ואת השירה שלוש ואת הדלקות. את הכל נביא כאן בשידור ישיר. ליטל, מחזירים אלייך את השידור. תודה. אל תלכי לשום מקום. כן, אני לא הולכת לשום מקום, גם אתם לא. כמו שאמרת צבי, אתה נשאר שם לאורך כל הלילה להעביר לנו את הקולות לכל מי שלא יכול להגיע לשם. תודה רבה צבי. אנחנו יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה. מיד חוזרים. חזרנו, לוחמי צהל הרסו במהלך הלילה את ביתו של המחבל שביצע יחד עם חברי חוליה נוספים את הפיגוע באוגוסט 2019 במעיין דני, בו נרצחה הנערה רינה שנרב זיכרונה לברכה ונפצעו אביה ואחיה איתן ודביר שנרב. ואנחנו עם העדכון שלך קובי סינקלר, פרשננו לענייני צבא וביטחון, שלום, ערב טוב. שלום, כן, זה קורה ב-23 באוגוסט, באמצע הקיץ בשנה שעברה, כאשר מספר מחבלים, אני לא אומר את המספר שלהם, כי כבר שניים מהם בתיהם נהרסו, הבוקר הזה נהרס ביתו של המחבל הנוסף, אבל היו מספר מחבלים באירוע הזה, שבו נרצחה רינה שנר בשם מקום דמה. האירוע הזה מוביל אותנו לכמה וכמה התארגנויות של החמאס, ושל ארגונים נוספים במרחב יהודה ושומרון. הם מבינים, כלומר, בצבא מבינים שלא מדובר פה באירוע על רקע של מפגע בודד, אלא משהו הרבה יותר רחב. כיוון שהיה כאן תכנון מוקדם, גם להטמין את המטען, גם לתצפת על האנשים שמגיעים למקום הזה, גם להפעיל אותו, גם לנוס מן המקום הזה בלי להשאיר בהתחלה עקבות, כמובן שהכל מרושת והכל מצולם בסופו של דבר, אבל זאת הייתה התוכנית שלהם, לכן הבינו שמדובר פה ביותר מאשר חוליה אחת, והסיפור מגיע לפנות בוקר. ביתו של המחבל קאסם שיבלי, אחד מראשי המרצחים הללו שרצחו את רינה שנרב, בסופו של דבר עתירות על גבי עתירות. צריך להגיד אותו... אגב, נהרס אחרי 8-9 חודשים, נכון. איך הדבר הזה מייצר הרתעה לא לגמרי ברור. כן, אז בפעם הראשונה כבר הייתה פעולה. ישנו עורך דין אחד פלסטיני שכל הזמן מוביל את העתירות הללו כנגד נגד הריסת ביתו של המחבל. הייתה בעיה בצהל, אבל הם לא לקחו את זה בחשבון, ואני אומר בצורה חיובית הפעם, והחליטו להרוס את המחבל באמצע חודש הרמדאן. זה לא דבר פשוט, לא היה דבר בעבר. דימה את זה היום אחד מפקדים בשטח, אם אני בא לאזור יהודי ופוגע בערב ליל הסדר באיזשהו משהו שקשור בכם. הלכו כאן כוחות צהל בחוכמה רבה, בתעוזה, ידעו שהכניסה שלהם תהיה מלווה בהרבה מאוד מטענים, בהרבה מאוד הפרות סדר, בהרבה מאוד אלימות, אבל למרות הכל, פעלו בצורה הנכונה,
הרסו את ביתו של המחבל. עכשיו גם כאן, תשאלי בצורה נכונה ואני אענה לך מיד, את צודקת. הרסו את הקומה השנייה מבין שתי הקומות שבהן מתגוררת המשפחה. כל כך מכעיס, כל כך מכעיס. בעבר אני זוכרת, בתקופת האינתיפאדה השנייה, כשאני שירתתי בצבא, היינו אוטמים חדר עם בטון, כלומר, ממש ככה, איך הדבר הזה אז ממש... אז הפעם עשו את זה בקומה השנייה, גם כאן לא עשו את זה עם פיצוץ, כדי לא לגרום יותר מדי הדף, לא לגרום יותר מדי בלגן. עשו את זה עם שופל שמסוגל להרוס רק את הקומה השנייה. בסופו של דבר הצליחו. עד כמה זה ישים הלאה, אנחנו נמשיך וכמובן ונעקוב. כל כך מכעיס, לא ברור איך הדבר הזה מצליח לייצר הרתעה, ובוא נזכיר גם שהרשות הפלסטינית כמובן בונה להם את הבית מחדש במהירות. אבל כאן צריך להזכיר במילה אחת, נרחיב על זה בהזדמנויות אחרות, ישנם שתי רשויות, ישנה רשות פלסטינית שמיוצאת בהצהרות לתקשורת, ומתחת לפני השטח, אני מוכרח לומר לך, ראיתי את זה גם בבוקר הזה, ישנו תאום פעולה ביטחוני הדוק ביותר. כן. יותר השתפר בעקבות הקורונה, והם אומרים שזה יותר השתפר לאחר הקורונה גם, בין הרשות הפלסטינאית לבין ישראל. אבל אני רוצה להספיק עוד דברים איתך, קובי, לקראת כינונה של ממשלה חדשה, שר הביטחון בנט אמור לעזוב את המשרד בקרוב. נכון, השבוע שעבר אנחנו שמענו אותו בכמה וכמה הצהרות, בייחוד על גבי הנושא הסורי והאיראני, שזאת באמת הייתה ליבת עשייתו. אבל אני חושב שאם נשים את הדגשים המרכזיים לפעילותו של השר בנט, שר הביטחון בנט, בחצי השנה האחרונה, אנחנו מדברים על כמה וכמה נקודות. הנקודה הראשונה, באמת שיחק לו מזלו, לחסל את באו אל עטה, אותו רב מרצחים של הג'יהאד האיסלאמי, יומיים שלושה לאחר שהוא נכנס לתפקידו, הוא נכנס ביום שני, ביום רביעי, בין יום שלישי לרביעי, כבר היה החיסול הזה, חיסול ממוקד לראשונה אחרי הרבה זמן, המחבל שלמעשה מנע את כל ההתקדמות בין ישראל לחמאס, הוא פיקט הזה בנט, שר הביטחון אז, במשך כל החצי שנה האחרונה, לפי פרסומים זרים ולא לפי פרסומים זרים, ההתעצמות של האיראנים בסוריה הייתה לנגד עיניו, והוא הבין שצריך להרחיק את האיראנים מסוריה עד כלות. כן. לא רק לפגוע בהם, אלא להרחיק אותם. והנקודה השלישית, המשבר של הקורונה. כל הבכירים בצהל, או כמעט, אין מוחלט לחלוטין, כמעט כל הבכירים בצהל מדברים על כך שהוא זה שזיהה ראשון, הוא זה שפעל ראשון, גם בסיפור המלוניות, להכניס אותם, גם בסיפור הבדיקות, גם להכניס את אוגדה 98, זה היה לחץ מאוד גדול שלו, לתוך בני ברק, אוגדה ששייכת לפיקוד מרכז, לתוך בני ברק, להכיל אותם, להסביר להם, לחלק מזון, זה עשה את העבודה. בסופו של דבר, העקומה הזאת שותחה. כן, ואפשר להגיד שאם ימינה תשב באופוזיציה, לפחות את התפקיד הזה שהוא כל כך חשק בו, הוא השיג. קובי פינקלר, פרשננו לענייני צבא וביטחון, תודה רבה לך. תודה. אנחנו ממשיכים, גם בימי קורונה יש מי שיודעים להפוך את המצב הקשה להזדמנות יצירתית. בגלריה הקהילתית Unity Art House שביפו נפתחה תערוכת מסכות מעוצבות שיצרו אמנים ישראלים. התערוכה מוצגת עכשיו באופן מקוון בפייסבוק, בתקווה לפתוח אותה כבר בשבוע הבא לקהל הרחב. נמצאת איתנו סגנית יושב ראש עמותת Unity Art גלינה סמית, שלום. ערב טוב, מה שומך? אני בסדר גמור, ספרי לנו על התערוכה המיוחדת הזו. אז במהלך הקורונה האומנים התחילו לפנות אלינו עם רעיונות למסכות, ובעצם ככה נוצר הרעיון לפתוח את זה בתערוכה. כמסכה לא רק כפריט בריאותי, אלא גם כאופנתי ואומנותי. כשמה אתם מראים איזה סגנונות שונים של מסכות? אנחנו רואים כרגע תמונות שרצות ברקע. כן, לגמרי. אנחנו רואים מסכות שהן לילדים ומצחיקות ומגניבות, כאלה שיהיה חשק לילד לשים. למתחתנים יש לנו מסכות לכלות, עדיין לא לחתנים, אבל גם זה בדרך. מסכות לשמלות ערב, מסכות ליום יום, אבל בהחלט כל אחד ייחודית ואין שנייה לה, המסכות לא חוזרות. מי המעצבים שלקחו חלק בעיצוב המסכות האלו? יש לנו כמה וכמה מעצבים, גברים ונשים, טוביה חוכלוב שהוא אומן זכוכי, אלינה קרנטי מעצבת בובות ובגדי ילדים ועכשיו גם מסכות, אולגה יוסוף, מסכות לקלה, מי שהכינה אותם זורית הבלמס, ככה שכמה וכמה אומנים. כרגע התערוכה היא וירטואלית, עוד מעט אנחנו נוכל גם להתרשם בגלריה. אז כשאת אומרת תערוכה וירטואלית, מה זה אומר? איפה אפשר לראות את המסכות? אפשר להיכנס לדף הפייסבוק של העמותה, Unity Art Project, ולהתרשם שם את התערוכה הוירטואלית. היא עולה כל יום בשעה 16:00, ככה שאי אפשר לפספס.
וביום ראשון השני אנחנו כבר בפתיחה רשמית של התערוכה בגלריה עצמה. כן, כשזו גם באיזשהו מקום הדרך שלכם לשלוח יד לאמנים שאולי לא כל כך עובדים בתקופה הזו. גם, וגם, את יודעת, אמן אומתי צריך רק סיבה ליצור, ומשבר הזה הוא גם סיבה, ואנחנו בהחלט רואים דברים מאוד מגניבים ויפהפיים. כן, נקווה שהרבה אנשים יצפו בתערוכה, וגם שהמסכות האלו לא ילוו אותנו עוד כל כך הרבה זמן. גלינה סמית, סגנית יושב ראש עמותת יוניטי ארט, תודה רבה לך, תודה. אז אתם מוזמנים לרחוב דוד רזיאל 6, גלריה קהילתית ביפו, מיום ושב. מקסים, יוזמה רבה. מקסימה, תודה רבה. אנחנו יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה, מיד אחריה עוד יוזמה מקסימה בצל הקורונה, שווה להישאר, הפסקה קצרה, כבר חוזרים. כן, אנחנו באווירה החגיגית כאן בערוץ 20. נזכיר שאנחנו מעבירים לכם לאורך כל הערב את החגיגות ממירון. ועכשיו אנחנו עם מיזם מקסים שנקרא Door to Door, שמחבר בין מתנדבים לאנשים שלא יכולים לצאת מהבית ונמצאים בקבוצות סיכון בצל הקורונה. שלום לבן סגל, ממקימי המיזם. שלום, שלום. ספר לנו על אני בסדר גמור, ספר לנו על המיזם המקסים הזה. מעולה. אז Door to Door הוא מיזם התנדבותי טכנולוגי, שבעצם, כמו שאמרת, מקשר בין אוכלוסיות בקבוצות סיכון לבין מתנדבים, על בסיס אלגוריתם שפיתחנו, שבעצם יכול לעשות את זה בצורה חכמה, ככה שהמתנדבים לא יצטרכו ממש לעבוד קשה, אלא יכולו לעשות את זה על הדרך. מה זה אומר? זה אומר שיש לנו 10,000 מתנדבים ברחבי ישראל, שיש להם אפליקציה, והם מקבלים התראה ברגע שיש בקשת התנדבות באזור שלהם, הם יכולים להתקשר ישר למבקש הסיוע, וללכת לעזור לו בכל דבר שהוא צריך, הם עוזרים להם ברכישת תרופות, רכישת מזון, משאירים להם זה מחוץ לדלת נעולה. כלומר, אתם עוזרים להם שזה יהיה על הדרך ולא איזושהי תרחה בשבילם לנסוע לאזור אחר בעיר או לעיר אחרת. בדיוק, וזה מה שמאפשר לנו לעזור למאות ועשרות אנשים ביום ואלפי אנשים בשבוע. כשזה נשמע באמת מאוד טכנולוגי, אבל לרוב אותם אנשים בקבוצת סיכון או אנשים שזקוקים לעזרה בקניות הם אנשים מבוגרים יותר, אז איך הם מצליחים להשתמש בטכנולוגיה הזו? אז את ממש צודקת, ויש פה באמת שני אתגרים מאוד גדולים, שהראשון הוא באמת להגיע לאותם אנשים, שזה בכלל לא פשוט, והשני הוא להתאים את הצרכים שלהם לאפליקציה שלנו. כי אם היינו מדברים על צעירים, אז אין שום בעיה. אפליקציה, הם יכולים דרכה לבקש בקשת סיוע, נגמר הסיפור. אבל האוכלוסייה הזאת היא פועלת קצת שונה. לא לכולם קל להיכנס לאפליקציות ולהתמודד עם הדברים האלה, ולכן יש לנו גם מוקד טלפוני. אז מה עושים? איך פותרים את זה? יש מוקד טלפוני. מוקד טלפוני שיכול לקבל פניות, והרבה מאוד מהבקשות שהגיעו אלינו הגיעו דרך ילדים ודרך נכדים של אותם מבקשי סיוע. עשה לי דוגמה לבקשות סיוע, מה מבקשים בימינו? אז בימי הקורונה זה באמת בעיקר תרופות ומזון. פשוט רכישה של תרופות ומזון. זה אנשים כשאנחנו, המציאות שלנו השתנתה בחודשים האחרונים לגמרי, המציאות שלהם השתנתה באופן דרמטי וטרגי. מספיק שהם יפתחו את הדלת לבן אדם הלא נכון, והסיכוי שלהם למות עולה ב-14% לפחות. מה שאומר שהם לא יכולים לעשות את הפעילויות היומיומיות שאני ואת יכולים לעשות. אז זה מתרופות ועד אוכל ועד כל מצרך בסיסי שהם חייבים ביום-יום שלהם. איך הגיע? מאיפה הגיע הרעיון למיזם הזה? אז באמת כשכל הסיפור הזה התחיל, כשכל משבר הקורונה התחיל בארץ, אמרנו לעצמנו, טוב, המציאות שלנו הולכת להשתנות. מי זה אמרנו? אתם מגיעים איזשהו ארגון, איזושהי קבוצה, חברים? חברים ומכרים שהתלכדו לכדי המטרה הזאת. ופשוט אמרנו לעצמנו, אוקיי, אנחנו אמנם המציאות שלנו הולכת להשתנות, אבל אנחנו עדיין נוכל לעשות את כל מה שאנחנו חייבים לעשות כדי להמשיך לשרוד. ויש פה אוכלוסייה שלמה שפשוט לא תוכל לעשות את זה. איך אנחנו עוזרים לה? ולמזלנו, יש לנו את הכלים ויש לנו את ה... היינו באמת במקום הנכון עם הכלים הנכונים, כולנו מגיעים מחברות הייטק ומסטארט-אפים. מצאנו את האנשים הנכונים שיכלו לעשות את זה. זה אמנם לא הייתה עבודה קלה, אבל כן הצלחנו לעשות את זה מאוד מאוד מהר. ובאמת להגיע למצב שאנחנו יכולים לעזור למאות אנשים כל יום. ועכשיו אתם זקוקים למתנדבים, לאנשים טכניים, מי שצופר אותנו בנו ורוצה לעזור, איך הוא יכול לעשות את זה? קודם כל, והכי חשוב, זה לעזור לנו בקמפיין גיוס המונים שלנו. עכשיו הגענו למצב שאנחנו חייבים, חייבים, חייבים מימון, ואנחנו פשוט לא נצליח להמשיך להפעיל את המערך בלי כסף, שילך לביטוחים למתנדבים, ולסביבות פיתוח של האפליקציה, ומאגרי מידע.
ושיווק לקשישים ולהחזיק מוקד טלפוני ועוד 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 עלויות שהדבר הזה מצריך מאיתנו, שפשוט אין לנו איך לממן כרגע, ואנחנו ממש במצב של להיות או לחדול עם, עם המערך הזה. כן, אז אנחנו באמת רואים על המסך שכתוב לתרומות, חפשו דור טו דור בגוגל. נכון מאוד, אפשר להיכנס לאתר שלנו, יש שם כפתור קטן לתרומות, אפשר פשוט להיכנס ולתרום כמה כסף שרוצים, כל סכום יהיה מבורך. האנשים האלה שאנחנו עוזרים להם, כל הדור השלישי, באמת באמת צריכים את זה. כבר חשבתם דרך אגב מה תעשו ביום שאחרי הקורונה? איך תרתמו את המיזם הזה לעשות עוד דברים? אנחנו מאוד מאוד רוצים להישאר פה. כרגע לצערנו אנחנו מתעסקים ממש פול טיים בלעזור בזמן הקורונה. אנחנו אמנם חזרנו לשגרה כמעט ולגמרי, אבל הם לא. והם כנראה גם לא יחזרו בחודשים הקרובים. כן. ואחרי החודשים האלה אנחנו מאוד רוצים להישאר פה ולהמשיך לעזור בעוד הרבה מאוד דברים. אוקיי, אז מי שרוצה לחפש אתכם יכול גם בפייסבוק, גם בגוגל, להיכנס לאתר בעצם לתרומות. כן, door2door.co.il, אפשר להיכנס שם גם לתרומות, אפשר גם להירשם כמתנדב, וגם לבקש בקשת סיוע. מקסים. בן סגל, ישר כוח על היוזמה הברוכה והכל כך חשובה הזאת, תודה רבה לך שהגעת אלינו. תודה. אנחנו סיימנו, מיד אחרינו יערה זרד שלנו, המשך צפייה מהנה, חג שמח ולהתראות.